התחלתי מחדש את הסרטון, זאת אומרת לא מחדש, זה הסרטון השני שלי של המודל, בגלל שלחצתי על לעצור את הסרטון במקום לעצור את הסרטון הזמני, אני עושה את זה בגלל שאין לי מצלמה בשביל זה, ואני לא יכול לעשות לצלם. טוב, עכשיו נראה לי זה יהיה מוכן. שנייה. עכשיו אני אתאם את זה. אני לא יודע איזה טעם זה מזכיר לי בכלל. אני אגיד לכם שאני אעשה. טוב, אז סיימתי את כל המנה. נראה אולי זה יותר עדיף מהכל, כי זה בטח היחיד שם הכי טוב שברי. טוב, אז שימו לייק לסרטון, תירשמו לערוץ ותפעילו את הפעמון. אם אתם רוצים עוד סרטונים שאני טועה מאכלים, אז תגיבו לי בתגובות. ביי.